מה זה? דוח סגירה? מה זה? למה אתה רוצה ממנה תעודת זהות? רגע, זה לא יצא... הבן אדם שלא קשור פה, התיישב פה סתם, אתה עובר לבקש מאנשים ברחוב תעודות זהות? ברגע שהוא אמר לי ש... זה לא הוא, הוא לא היה מעורב. אולי אתה יודעת, ברגע שהוא אמר לי שהוא היה מעורב... כן? איך הוא אומר? שירלי. אני אוהד. ברגע שהוא אמר לי שהיה מעורב, אני לא רוצה לראות מה קורה. תעודת זהות שלו אצלי, לא ילך. אני לא יודע מה היה. תכף הבן אדם יגן, יברר מה קרה ונמשיך הלאה. לא קרה שום דבר. יש לך לקחתי ממנו תעודת זהות, לא אומר שום דבר. בסדר, אבל אתה מחזיק אצלך את התעודת זהות שלו. לא, הוא פה לידי. אני לא יודע, אם הוא באמת עשה לו משהו ואחרי זה הוא יעלה. הוא נראה לך שהוא עשה לו משהו? אני לא יודע מה היה. אני לא יכול לדעת מה, אני לא הייתי פה. בסדר. באתי לברר, נכון? בשביל זה אני פה. אז אני יכולה להגיד לך בתור עדה? שנייה, עוד מעט תגידי לי. אחרי עוד מעט תגידי לי, אני אשמע את כולם, מבטיח לך. אז טוב. שהוא מתקשר ומדבר שתופסים אותו אריתראים, שמולו אתיופי, שהיה פה 30 שנה בארץ, שמספר לו שהוא גם שירת בגולני כמו פראייר. אז הם יכולים לתת עדות כשהם אומרים שהאריתראים תופסים אותם? בסדר, אבל את קולטת שכאילו את מלעיטה, סליחה, אני לא רוצה, נכון, סליחה, אני פשוט רואה שאתה לוקח תעודת זהות מבן אדם שיושב... ברגע שהפקח אמר לי שהוא אמר, אני לא קחת את זה, אני לא רואה, לבדוק מה קורה. בסדר? את סתם מעליתה, אין פה שום, הכל בסדר. לא, אף אחד לא בא בשום גישה. אני לא יודעת, אני... אני באתי לראות מה קורה. הם היו עכשיו בתוך ניידת, אני לא יודעת. את רואה אותך בתוך ניידת? לא, כי אנחנו פה. לא, מה זה חשוב? אם היה צריך, הוא היה בתוך ניידת, הכל בסדר. שידור בלי מילים. מה בכל זאת? שאלה, אתה יכול לספר לו? מה קרה? הם מטרידים את הבחורים האלה, אני לא יודעת. הגיעו לפה פקוחים, ואז הם טענו שהאריתראים תוקפים אותם, אבל האריתראים האלה זה בכלל שני אתיופים ש30 שנה בארץ, שלא תקפו אותם, שהם היו בתוך חנות, והוא בא, ולא יודעת, היה פה איזה אירוע, כלב השתין, לא שלהם, הם ניקו את זה עם צינור, אז הבחור הסודני קיבל דוח של 320 שקל שהוא מנקה את השתן שלו. של עוברים ושווים 320 שקל. מי לא יודע, יש פקחים, פקחים, אני לא יודעת אם הם ספציפית, אבל קוראים ליסם ולוקחים תעודות זהות, כאילו רק לנסות להבין אם... מי הבנים פה? מה? מי ה... לא, ממנו, אבל יש... יצחק הוא הבעלים של המסעדה האתיופית והוא מנסה לסדר איתו את הדברים, אני לא יודעת. אבל היה פה מאוד רגוע והזיקו בשטרה שתוקפים אותם. סתם נתקלים לבני אדם. כן, ברור, כי קודם כל הם שחורים. מה אתה לא יודע שהפקחים הולכים היום בבית משפט בחצה של בית משפט נותנים דוחות על אנשים שמאשקים שם? וגם בגישה כזאת של כשבאו השוטרים אז תזהה לי אותו ואותו, זאת אומרת כאילו מי עובד אצל מי? אתה מבין, הם לא עובדים, תזהה לי אותו, כאילו
זה עירייה שיש לה משטרה, לא ההפך. חבל שכשאני מתקפת, אתם באים חשב ומתקפים. לא הבנתי. שיטור משותף? זה לא נראה ככה. בוא נגיד שאם זה היה במרכז תל אביב, שחצי מהמשכורת היא העירייה וחצי... זה לא היה קורה. בוא נגיד, תגיד את האמת, אם זה היה במרכז תל אביב, זה היה קורה כזה דבר? מישהו לבן היה נשען, היית בא אומר לו, תן לי תעודת זהות? למה הוא הגיע לו? אני אפילו לא יודע מה הסיבה. נכון, אתה לא יודע, אבל הפקחים... אתה לא היית פה בין הפקחים, הפקחים היו... אני הגעתי עם השוטר. אתה הגעתם, בסדר, אז שני הפקחים היו. אנחנו יודעים איך האירוע היה נראה אם לא היינו פה אגב. נעשה רעיין אותו, נעשה רעיין אותו. את מי? את הבחור, הוא דיבר אחר. איזה בחור? עם זה, עם זה. לא רוצה להביך אותם. לא, אוקיי. אנחנו רק, אתה יודע, אני יותר משתמש בזה כדי לא כלי הרתעה, לא כ... ברור. אתם יודעים שיש פה מצלמה פתוחה, זה מה שחשוב. זה השני הפקחים. עכשיו יש מעוקב, יש מה? לא, הוא מנסה לפתור איתו את העניין, אבל הוא הביא לו דוח, הוא רוצה להביא לו דוח עסק, לא יודעת איזה דוחות. כי יש אזורים שמגיעים רק יסם. באג'מי, באפו, פה. אין, משטרה רגילה לא מגיעה לשם, ישר יסם. אני בא לעשות חיפושים בסיכונים עם המגב. יש דרך להתנהל מולכם. אתם רואים פה אבל את השלולית שמפריעה פה לציבור? בסדר, הנה, אני לא אעזור, כמו אני שואל אותך. אתה רואה פה את השלולית שמדברים עליה? איפה השלולית שעליה הוא קיבל את ה-320? אני לא רואה. אז על מה הוא קיבל? סליחה, אני סתם שואל, על מה הוא קיבל? עזוב את המצלמה, לא בשביל המצלמה, תגיד למישהו אחר בכלל. זה רק מוקד כעסק פרטי. זה לא נכון, אבל תראה מה קיבלו בדוח. תראה מה קיבלו בדוח. עכשיו הוא אמר שהוא התכוון שהוא דחף אותו. הנה, קיבל. יש פה בחור שקיבל דוח. אף אחד לא קיבל דוח. אני אומר לך, אתה נראה אותי ואני אסביר לך מה הוא אמר לי אם אתה רוצה. הוא הסביר לי שהדוח... באמת קיים דוח, אבל לא על שלולית. אני אומר לך, זה ששלולית שהציבור יכול להחליק, קראתי את הדוח הזה. אני יכול להראות לך אותו. הדוח עדיין לא נרשם. הנה, הבחור לא יודע איפה הוא, תכף נמצא אותו, ראינו את הדוח, נורא, בעיניים שלי. יכול להיות לך דוח מיום אחר? סיבת התאריך? שאלה טובה, אבל... שאלה טובה מאוד. כי הוא הגיע לעשות את הדוח והבנתי שהוא לא עשה את הדוח, בגלל זה הוא קרא לנו. עדיין לא עשה את הדוח, על התלונה שבאה. זה לא שיר לי, אמרה לי שהיא קרה. איזה בחור סודני? שיר לי, הוא... היי, מה העניינים? הוא בכלל לא היה. תגידי, רגע, והבחור הזה שקיבל את הדוח, הוא זה דוח מעכשיו, מהיום? כי הוא שאל אותי, הם אמרו לי ש... הנה, הוא קורא לך, פשוט היה. לא יודע, לבוא איתך? לא יודע, הוא מביא אותה לעדות, אני יודע. Thank you.
בסדר, אתה יודע, אני רק משגיח שזה לא מתלקח, כאילו, לא, אין לי... כל מגע של שוטר הוא פוקח. הוא אומר שבסך הכל זה כלב של אשתי, והוא בא, הוציא צינור, הוא קיבל 500 שקל דוח. כן. אז הוא אומר את זה. אז מה הם משקרים? אומרים שלא. הם אומרים שלא. כן, הם שקרנים. ניסים, אתה אומר. מה, שירני? כן, הוא לא לקח ממנו שום, הוא החזיר לו את התעודה? זה רק הפקחים, שלא ייתנו עכשיו זה הפקחים שהתלוננו, שמעתי במקרה, הפקח התלונן שמישהו דחף אותו. הוא אמר זה עם החולצה, ופתאום התלבט. זה לא הוא, זה כן הוא. ואני שמעתי את זה, ואמרתי להם, אם אתה מתלבט זה כבר לא תופס. נכון, אפשר רק לדמיין מה היה אם לא היינו פה. מה זה, איך זה נגמר ב... זה נגמר יפה, תודה להם. תודה להם. כן. טוב. אבל את הדוח הבן אדם קיבל. את הדוח 500 שקל על זה שכלב אשתי שם. כן. והוא הוציא בסך הכל מים. כן, שלא רואים את השלולית בכלל. זהו, וזה התאדה כבר. כן. אז סכנת החלקה. אפשר לצלם את זה, אתה יודע, כי לא יודע, יכול להיות שאפשר להראות את זה ב... לא, סתם, כאילו אם, מה? המסך מחשב. למי? שברו להם את המסך מחשב. מי שבר למי? הפקח. למה הוא שבר לו? למה? כי הוא תקף אותו, הוא סודן. אני יליד פה. לא. אומר לי... לבן אדם. ב-51. סחבקיה. כן, עכשיו שהוא אומר להם, אוגוסט 98. 91. 91. לא עשיתי צבא, לא גייסו אותי, סליחה. תקשיבו, אני הייתי נחלאי, ואני לא פעלתי יותר מהגולן שלי. אל תשאו אותה. עכשיו פתאום הם אחים. נו, זהו, אחי, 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 להרגיע. אני איתך, אחי, אני לא הייתי פה, אני לא הייתי. אז מה עושים במקרה שהוא צודק? מה הוא יכול לעשות? מה הוא יכול לעשות בפועל? לא יכול, לא יכול. מה? להגיש תלונה? עכשיו מה, קיבלת 500 שקל קנס? לא, בדיוק כמו שיש לו. אבל אין פה שום מלכה. זה לא יכול לעבוד ככה. זה בזה בן אדם וזה בן אדם, אין פה איזה אבי. אז מה צריך ללכת לנדיר לשמוע שוטר אומר את זה בימים האלה? תודה, אני נשארת בן אדם. יצא שהבעל החנות הוא אתיופי והוא יוצא יחידת גולני. הם מכירים, כן, הם מכירים, תראה איזה מצב יש. כן. כן, אם הוא גולנצ'יק אז אסור לתקוף אותו, ואם הוא אריתראי אז מותר לתקוף אותו. בדיוק. אל תדאג, אנחנו איתך, אוקיי? זה העסק של אחי. לכי תוכיחי שאין לך אחות עכשיו. זה להילחם בתחנות רוח. את זה אנחנו יודעים. זה שמה, אנחנו יודעים. אנחנו כולנו... עוד שבע אלף מילים, ואם המצלמות היו עובדות פה, אני הייתי מכסה את כל ההוצאות המשפטיות של העניין הזה, כי זה אחי הקטן. נכון. הייתי רודף אותם עד הסוף. עכשיו, כרגע, זה מלחמת גרסאות. תראי איזה צבע הם הביאו בתוך שנייה. נכון, אני יודעת. מה נעשה עם זה? פשוט תזוי אבל. לא יכול להיות שרשויות הופכות להיות עולם תחתון. אין מצב. מדינת ישראל דיקטטורה שלו. פשוט תזוי, זה... הגענו לסוף עונה. אתה רוצה להגיד בשתי דקות, אולי אחרי זה תשתמש בזה אם תצטרך להישפט או לא יודע. אני אמרתי מדם ליבי רגע כמה דברים, אבל לא... לא, בשביל זה, אני לא עושה עם זה משהו מעבר. אני אומר שאם תצטרך אחרי זה להוכיח משהו, אתה יודע, יש משקל לזה שאתה אומר את זה עכשיו, לא מחר. כן, את הסיפור שלי סיפרתי, אבל זה לא... זה הזוי שכאילו אתה יושב בבת אחת, היוצרות מתהפכות. מה, אתה בא לסגור יום, כאילו היית לקראת סגירה או? אני באתי לאחי בחול. כן. אני בא לראות שהעסק שלו מתנהל בסדר. כן. ואז הוא בא לשאול שאלות. אתה יודע, פתאום הטרנזיט עצר פה. אתה בא לשאול שאלות. אתה בא לענות לו, הוא בא בגישה של כאילו עולם תחתון. הוא בא, המסך עמד פה, נותן מכה למסך, אומר, תביא תעודת זהות.
של מי, של מה, של מו, בוא נדבר. זה כי הוא חשב שאתה אריתראי או משהו? כן, הוא תופס אותך פה, אומר לך, אתה מאיים עליי, אתה מרביץ לי, אני אומר לו איך שתי הידיים שלי פה שלך עליי, ואני מאיים עליך. ואז אני יעפתי לו את הידיים והראיתי לו שאני לא אריתראי, שירגע, ומפה התחילה סאגה. ואז הוא ישר קשר, תוקפים אותי, כי זה מה שהוא רגיל לעשות. תוקפים אותי, אריתראים פתאום התחילו להגיע נהדות ולך תוכיח אחר כך שאין לך אחות. זה מה שקרה. ומה, כשהם הבינו שאתה אתיופי ישראלי ששירת בצבא, בגולני, מה הם הרגישו לא נעים? כן, זה ירד טיפה אחר כך, אני אומר לו המצלמות מתעדות, אני עוד ארדוף אותך, הוא יורד. עוד יותר באגרסיות שלו, ולאט לאט, ופתאום אתם באתם, כן. זה הלך ונרגע. אבל אם זה לא היה, והיו חבר'ה אריתראים שלא שייכים לפה ולא מפחדים מכלום, המצב היה הולך לקטסטרופה. אין ספק. אבל מה לעשות, זה יציר כפיים של המדינה הזאת. והיה פה גם מישהו שקיבל דוח, נכון? זה לא היום. זה לא היום? כן. אוקיי. הוא קיבל באמצע הצהריים דוח על זה שכלב חרבן הוא השתין פה והוא יצא לשטוף את זה, ואמרו לו אתה גורם סכנת החלקה לחוב, כן. למה אתה שוטף? כן. 500 שקל דוח. וזה, לא, הוא בא כי זה הפריע לו לחנות, להוציא את זה הצידה, כן. זה לא... וזה כנס של 500 שקל. כן, שיבוא אליי, אמרתי לו, אני באבן גבירול 163, יש לי שם עסק, שהתנהג ככה, והוא יוצא מקופל החוצה. כי מה, כי בדרום הם מרשים לעצמם? כן, פה הם כל עבד קטן הוא מרגיש מלך פה. כן. יש לו תג של העירייה, הוא אומר לי, אני שוטר בכלל. הוא חושב שאני לא מבין, במקרה גם אני משפטן. אז אני לא סופר, אני אומר לו, יש לך כולה תג של עירייה, תירגע, תוריד את הטונים. לא, הוא רוצה, הוא שוטר, הוא רוצה לעזוק אותי. אמרתי לו, בוא תעזוק אותי, בבקשה. למדת משפטים? כן, אני בוגר, אני משפטן. יש לך עברית מאוד יפה. מה זה? כאילו, טוב, אתיופי, לא? 34 שנים, אם לא קרה משהו, אז... תגיד, ומה, סתם, איך אתה מרגיש כאילו עם כל ה... איזה הרגשה זה עושה? מי זה הזוי? מה? אתה דוש מהמציאות, כי אני גם חי בסופי דבר כזה. שזה לא כאילו... אתה רשות. אתה בא, אתה מייצג משהו, אתה דמות. לא יכול להתנהג כמו שכונה, כמו איזה עבריין שכונתי, שבאת עם הסמל של עירייה ואתה לא מביא, ואתה כאילו... לוקח בחשבון שאותו אריתראי בעצם לא יודע לקרוא עברית והוא לא יודע שאתה לא שוטר בכלל. הוא נותן לך כבוד של שוטר. לא יכול להיות, זה הזוי. מדינה לא יכולה להתנהג כמו עולם תחתון. ולא משנה באיזה נישות יש לה כדי זה. אם אנשים כאלה עובדים אצלה, זה, ככה היא נראית. ככה היא נראית. ואסור שדבר כזה יקרה, זה לא משנה אם אתה מאגר או אזרח, איך אומרים, רחמנה על אכזר הרחמנים בסופו להתאכזר, כאילו יש את המשפט, זה מה שיקרה, כאילו היום על, כן, היום על המסכנים האלה. מרדים אותם. ברגע שהם יעופו, זה יהיה על כל אחד מכם. ביום שלא תשלם ארנונה, יבוא לך מישהו וייתן לך מכות פשוט. הם כאילו... ולא יעיף אותך, כי יש סדר, כי יש נהלים מסוימים לגבי כל דבר. בא פקח לידו, הוא יכול לתת לו דוח, נתן לו דוח. תבוא, אתה לא יכול להעיף מסך ולקפוץ אנשים ככה, אין לך סמכות. וזה מה ש... זה עזור, זה עזור. וזה משהו שהמדינה הקטנה והצעירה הזאת מתמודדת בזה היום. אם לא יוצב לה גבולות, עוד 10 שנים, עוד 20 שנה זה יהיה כלפיכם או כלפי הילדים שלכם, דור טו דור.
זה יבוא עד הסוף. אני יכול להגיד, 1, 2, 3, 4. כן, זה ברור לנו. אם יש את זה, אם אין את זה שיעור. ב-2011 עשרים לרחובות, ראינו. ראינו את הדברים שאתה מדבר עליהם. זה שמדינה מרגישה בעלות על האזרחים שלה, מתחיל בעיה. הרשות נועדה לשרת אותי ולא אני אותה. זה משהו שעזוי לגמרי, שהיום קרה לי. הייתי צריך ללכת לצד והלכתי פעמיים כדי לנשום אוויר ולחזור, כדי לא לעשות טעויות שאחר כך יעלו לי ביוקר, כי בעידנה דריתך עשיתי את מה שעשיתי. טוב, כל הכבוד. אבל אנשים שלא יכולים לקחת את הנשימה הארוכה הזאת רגע לצד ולחזור ולחשוב, יכולים למצוא את עצמם בכמה הצעה. ברור, והם אף פעם גם לא יהיו צודקים. כן, הם לא יהיו צודקים והם לא אשמים והם לא התחילו כלום. פשוט, כי זה המערכת, הסיסטמה עובדת ככה. שאתה מפעיל אלימות כדי שהצד השני יפעיל עליך אלימות, כדי שאתה תפעיל עליו עוד יותר אלימות. למרות שכל תל אביב. ואז יש להם תעילה. ואז אתה כאילו כן, יש לך תעילה, ואז אתה תנדל לו. פעם בחודש דוח. אין. ואז יוצרים איזה כל הארץ, איזה משהו כזה שהוא, ואתה נדחק לפינה, ואתה שם. whatever, לא משנה מה, מי אתה, מה אתה, אתה פשוט אשם. זה מנגנון שאתה רואה בו אלמנט של שיטתיות, של מחשבה. אני לא רוצה להקט במחוזות אפלים לפני 60 שנה. כאילו, מוח מעוות שחושב בצורה סיסטמטית, יש פה מוחות מעוותים שחושבים ככה. זה ברור. כאילו, זה מעוות בצורה סיסטמטית, יש לזה, זה מעוגן בחוק. כן. והם באים במדים. זה בחסות החוק. כן, בחסות החוק. לבוא עם מדים ולעשות מה שאתה מסרב שעולם תחתון יעשה, אבל אתה עושה את זה בחסות החוק. עולם עליון. אז זה משלם עליון. זה עשוי. כל המיסים שמולים. פשוט עשוי. ביחוד למי שלפני חודש קיבל תור מילואים. מילואים של לוחם. אחרי 20 שנה. כן, אבל אתה יודע גם האבסורד שבזה צריך להשתמש בשביל לקבל זכויות. ואם לא היית לוחם ולא היית בצבא, אז מותר לעשות לך? לא, אבל על אחת כמה... אבל כן, כאילו זה דפוק. זה כאילו אתה... עושה דברים, ואז אתה שואל את עצמך בעצם למה? כאילו, מה אתה עושה בזה? יודעים למי ללכת. כאילו, אני לא צריך איזה תפיחות על האגו האישי שלי. אני לא סובל מחסך של ביטחון עצמי או משהו כזה. יש איזה... אבל כשאתה בא ואתה מתנדב, אתה עושה זה לטובת אחרים, לא בדיוק בשבילך, כי העולם שלך הוא פחות או יותר, לאלה שמתנדבים הוא פחות או יותר ברור ומסיבה. אתה נותן לאחר. כשאתה נותן לדבר כזה, אז אתה שואל כבינימט. למה? למה? אין לי את זה, זה לא... זה הזוי. אין תשובה מוצדקת. זה הזוי, זה הזוי. ולאן זה? זה הזוי. טוב, אתה צריך להתאושש, לשתות משהו קר, ורגע, המחשב בסדר? או כאילו... אמינה, אמינה, יורים את המסך. הם שברו את זה? לא יודע אם זה עובד או לא עובד, אבל... זה המסך, הוא נראה בסדר, אבל הוא עיף אותו. טוב, הייתה פה תקרית שצילמנו את הקצה שלה, ואם לא היינו פה, היא הייתה מתלקחת עוד יותר, כי הם קצת נבלו מהמצלמות, והם גם נבלו כשהם הבינו שהוא אזרח ישראלי ולא אריתראי, אבל הייתה פה ממש התנהגות מאפיונרית של עיריית תל אביב. מדהים. טוב, אנחנו נסגור. תשמע, אם תצטרך את זה למשהו, אנחנו נשמח לתת לך את זה. סתם, אתה יודע, אני לא יודע אם פתאום תחליט להתלונן, זה שדיברת עכשיו... אם המצלמות היו עובדות, אני הייתי מתלונן במאה... אבל אתה יכול להתלונן גם בלי המצלמות. זה עניין של מילה מול מילה. נכון, אבל היו פה אנשים שראו לפחות חלק מההתרחשות, אתה מבין? אבל אתה יודע, זה לא בדיוק תמונה אחת שווה 1,000 מילים. כן. אם היית צילומים... לא צריך פה אף אחד לא להתחנן שזה יבוא ועוד חצי שנה. אני אומר לך אבל ששופט גם מקשיב לאמינות. אני אומר לך את זה. אבל זה תלוי גם איך הוא התעורר בבוקר. זה נכון. אבל מה אכפת לך לנסות? משפטן ואתה רואה... מה אכפת לך לנסות? יש לו כוח... לא. זה... ברגע שהסיכוי הוא לא גבוה, אז אתה שם את זה בצד. אתה לא רוצה להיות דון קישוט. כן? אם המצלמות היו עובדות,
זה... ואתה בטוח שהן לא עובדות? כן. אוקיי. זה הברור. וואלה. לראות את ה... איך שהוא דופק למסך את מה שהוא עשה, אחר כך דוקף בן אדם ומרים באותו, בזמן שהוא תוקף הוא מרים קשר למישהו שאומר תוקפים אותי, זה היה הזוי, כן? אנחנו לא מתרגשים מזה, כי בכל הפגנה כמעט זה קורה לנו, שאתה יודע, תוקפים אותנו ואומרים לנו שאנחנו תוקפים. חכה, אל תתקוף, תנוח, בזמן המנוחה תגיד תוקפים אותי, אבל לא בזמן שאתה תוקף, אתה כאילו קורא, כי אלה באים, אלה היסמניקים, הם לא באים לשאול מה, כשהם שומעים תקיפה הם באים לתקוף, זה רוטוויילר, זה דוברמן. אשכרה. אתה יכול לעצור אותה. אחרי שאתה תהיה בתא מעצר, יהיה לך קצת שקט, אז אתה תחשוב, כן, אולי יקשיבו. יהיה לך הזדמנות להסביר. נכון. אז באותו רגע אתה פשוט חותך הכל, ואתה אומר, עזוב, בוא נחתוך את זה, שנעשה פאוז על הסיטואציה, שזה לא ידבר יותר. אבל אם המצלמות היו עובדות, הם היו מסכנים, הם היו מפוטרים מחר. ואני נשבע לך, בין צדק, זה היה עולה ליוטיוב להיות מפוטרים תוך יום יום. בסדר, אני אומר לך, יש לי הרגשה שאתה יודע, יש לך איזושהי, אתה משדר איזה אמינות שגם בלי צילום אתה תוכל להשיג משהו. זה מכעיס אותי, זה האחים שלי. אני אומר לך. זה לא... אז אני מסכימה, ולמען הילדים שלנו וגם שלך. באתי פה. מה אכפת לך לנסות? תחשוב על זה. הענפה הזאת היא פה, שווה עשרות דיונים בבית משפט. והייתי צריך את הפרם הזה. את הפרם הזה שהוא נותן מכה, ואחר כך... אבל אנחנו יודעים שהמסך בכלל לא היה, והוא היה למטה ומישהו הרים אותו עכשיו. אבל עוד פעם, זה רשות מולי. תחשוב על זה, בסדר? תודה. רק תחשוב על זה. Peace and love, על כל הכבוד לכם. עצם העובדה שנעצרתם, זה היה אכפת לכם, זה כאילו... אתם יודעים מה, הוא רואה בצד? מפזר אתכם. מישהו שכנע אותי להגיד לכם, יש לכם כבוד לכם. מה, לא, אז אולי נשתמש בזה פשוט אחרי זה, מה אתה אומר? לא! אם תצטרכו להתלונן, שיהיה לכם איזה משהו. יש דרכים לטפל אותם. הם לא מקבלים החלטות. אוקיי, אבל מה זה נפזר אתכם? מי אמר? הפקחים כאילו או המשטרה? הפקח אמר, כן. נפזר אתכם? אתכם, כן. מה זה נפזר אתכם? הם נפזר אתכם, הם קראו לכם... זה הפך לפקח? מה זה הפך אותי? אמרו שאתם שמאלנים, אתם יפה נפש. כמובן. אתם... אמרו לכם כל מיני דברים. כמובן, כמובן. לא עניינים ולא אפילו. ברור. זה בכלל עצוב שהם חושבים כאילו להיפטר ממכם בכל הסיפור הזה. ברור. מצחיק. אני מאמנת נפש. הבעיה זה שאתה מתעניין, זה מי שאתה מחפש אמת. הבעיה שאתה עוזר למי שאתה צריך. טוב, נסגור. יאללה. סגרנו, זה בכלל היה שידור ספונטני, ממש לא מתוכנן. תודה רבה. בכלל רואים טוב, כי אנחנו בלי, אני בלי משדר, אני ככה רק פתחתי מצלמה, ככה כמו שאתה. אני צריך לדעת דבר אחד, אם אתה... לא יודע. שקדם אותי. בסדר. לא טוב. רגע, אני חייבת ללחוץ את ידך. תהיה חזק. תודה. תהיה לכיפה. טוב, סגרנו את הבאסטה.